שלום, ותודה שחזרתם אליי. שיעור שעבר ראינו איך עושים פעולות אלמנטריות על שורות מטריצה. זוכרים? המטריצה משתנה, הסדר נשמע. איך קוראים למטריצות האלה שאנחנו מקבלים בדרך? על זה נדבר בשיעור הנוכחי. בואו נתחיל. מטריצות שקולות שורה, ככה זה נקרא. שין שין. חברים, תשכחו משווה שוקיים, שעות שבועיות, או כל קיצור אחר שהיה לכם לשין שין. עכשיו שין שין, שקולות שורה. בואו נראה מה זה. יש לי שתי מטריצות A ו-B מסדר M על N. לא משנה איזה סדר אתם לוקחים. נאמר כי המטריצה B שקולת שורות למטריצה A, אם B מתקבלת מ-A על ידי ביצוע מספר סופי של פעולות אלמנטריות על שורות A. כלומר, לקחתם את A, ביצעתם מספר סופי של פעולות אלמנטריות, קיבלתם בסוף הדרך מטריצה B, למטריצה הזו שלא שווה ל-A, קוראים שקולת שורות ל-A. בואו נראה דוגמה. הנה. זוכרים, בשיעור קודם לקחנו את המטריצה הזאת וביצענו את הפעולה R2 מקבל R2 מינוס 2 R1, קיבלנו מטריצה, נסמן אותה ב-B. אחרי זה ביצענו R3 מקבל R3 פחות 2 R1, קיבלנו מטריצה אחרת, נקרא לה C. הנה התהליך שביצענו בשיעור הקודם. אז המטריצה B שקולת שורות למטריצה A. למה? כי המטריצה B התקבלה מהמטריצה A על ידי ביצוע פעולה אלמנטרית אחת על השורות של A. רגע, אז גם המטריצה C שקולת שורות למטריצה B. נכון, כי איך קיבלתי את C? ביצעתי פעולה אלמנטרית אחת על השורות של B. אבל C גם שקולת, C גם שקולת שורות ל-A. למה? איך קיבלנו את C? ביצענו שתי פעולות על A. לקחנו את A, ביצענו R2 מקבל R2 פחות 2 R1, וגם R3 מקבל R3 פחות 2 R1, שתי פעולות אלמנטריות. מספר סופי של פעולות, לכן C שקולת שורות ל-A, ו-B שקולת שורות ל-A. כל המטריצות האלה, A, B ו-C, הן מאותו הסדר. הסדר לא משתנה כשעושים פעולות אלמנטריות. שאלה טובה, למה צריך מספר סופי של צעדים? מה אכפת לכם? כמה צעדים אני עושה? בואו נראה. נניח שהייתי מרשה לכם לעשות מספר אינסופי של צעדים. אז בואו נתחיל, צריך לעשות אינסוף צעדים, זה לוקח זמן. הנה מטריצה כלשהי, 1, 2, 3, 0, 1, 1. ובואו נעשה פעולה. R2 יקבל חצי R2. נחלק ב-2 את השורה השנייה. מה אנחנו מקבלים? נכון. 0 חצי חצי. מה נעשה עכשיו? שוב פעם נחלק ב-2. מה נקבל? 0 רבע רבע. נכון, בואו נעשה את זה שוב פעם. 0 שמינית שמינית. וככה נמשיך לעשות את זה אין סוף פעמים. נחלק בחצי, ונחלק, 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 ואנחנו לא עוצרים, אין סוף פעמים. מה נקבל בסוף? אם אנחנו כל הזמן מחלקים, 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 מחלקים. מה מקבלים בסוף? מקבלים בסוף שורת אפסים. רגע, למה להסתפק בזה? בואו נעשה את אותו דבר גם בשורה הראשונה. נחלק בשתיים, נחלק בשתיים, נחלק בשתיים, אין סוף פעמים. מה אנחנו מקבלים? שכל המטריצות בסוף שקולות שורה למטריצת אפסים מאותו סדר. אז בשביל מה אנחנו צריכים את זה? אבל אם אני עוצרת אתכם באיזשהו שלב, ולא משנה כמה הרבה פעמים חילקתם בשתיים, ברגע שעצרתם, קיבלתם מספר. אולי הוא מאוד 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 קטן, אבל הוא עדיין מספר סופי, והשורה לא הופכת להיות שורת אפסים. ולכן אנחנו לא מרשים אין סוף צעדים, רק מספר סופי של צעדים. כמה סופי? לא משנה, העיקר שיהיה סופי. הנה משפט שקשור למטריצה A ולשקילות שורה. בואו נראה. אז יש לי מטריצה A מסדר M על N. A שקולת שורות לעצמה. מוזר. A שקולת שורות לעצמה? זהירות. שקילות שורה זה קשר ש-A מקיימת עם עצמה.
לא תמיד זה ככה, תכף אני אראה לכם. לקשר הזה קוראים רפלקסיביות. הנה עוד תכונה מעניינת. אם A שקולת שורות ל-B, אז B שקולת שורות ל-A. לזה אנחנו קוראים סימטריות. והנה עוד קשר אחד מעניין. אם A שקולת שורות ל-B, ו-B שקולת שורות ל-C, אז A שקולת שורות ל-C. בעברית זה נקרא חוק המעבר. בעברית האחרת זה נקרא טרנזיטיביות. בואו נראה רגע כמה הערות חשובות. דבר ראשון, יחס שמקיים, שהוא רפלקטיבי, סימטרי וטרנזיטיבי, נקרא יחס שקילות. והנה קדולמדה שואל אותנו אם יש עוד דוגמאות ליחס שקילות. בוודאי, שוויון. בואו נראה. A שווה לעצמה. אם A שווה ל-B, אז B שווה ל-A. אם A שווה ל-B ו-B שווה ל-C, אז A שווה ל-C. שוויון הוא קשר שקילות, הוא יחס שקילות. יש עוד דברים? בטח. בואו נחשוב רגע על קווים מקבילים. קו מקביל לעצמו, זה קצת בעיה. אבל סימטריות עובד. A מקביל ל-B, אז B מקביל ל-A. מה עם טרנזיטיביות? A מקביל ל-B, B מקביל ל-C, אז A מקביל ל-C. אני לא מצליחה להדגים את זה. לפי סעיף ב', הכיוון לא משנה. A שקולת שורות ל-B, B שקולת שורות ל-A, ולכן A ו-B שקולות שורה. לא משנה הכיוון. רגע, גם את זה יש לי. A מקביל ל-B, B מקביל ל-A, A ו-B מקבילים. לא משנה הכיוון. A שווה ל-B, B שווה ל-A, A ו-B שווים. לא משנה הכיוון. שימו לב, כשהכיוון לא משנה, כלומר כשיחס הוא סימטרי, תמיד תהיה לי מילה אחת שמאגדת אותם. תחשביו, אפילו הכדור כבר הלך, אבל אני חברה של קדולמדה. קדולמדה, חבר שלי. אנחנו חברים. יש מילה אחת שמאחדת, בתנאי שהיחס הוא סימטרי. למשל, A גדול מ-B, אז B גדול מ-A? ממש לא. אז לא אומרים ש-A ו-B גדולים, אין מילה שמאחדת, כי הכיוון קובע. אבל כשהיחס הוא סימטרי, יש מילה שמאחדת, ואז לא צריך להגיד אם A שקולת שורות ל-B או B ל-A. פשוט אומרים שקולות שורה. איזה כיוון? לא משנה. למה זה נכון? את זה נראה בעוד רגע. ודבר נוסף, שימו לב שבאמצעות תכונה מספר 3 אפשר לקבוע האם A שקולת שורות ל-C באמצעות המתווך B. שיש לנו מתווך זה חשוב, כי אם אני לא יודעת להגיע מ-A ל-C, אבל אני יודעת להגיע מ-A ל-B, ואני יודעת להגיע מ-B ל-C, אני אדע להגיע גם מ-A ל-C. ולכן מאוד חשוב שיש לנו חוק המעבר. אז בואו נוכיח את המשפט. A שקולת שורות לעצמה. פשוט נרשום מספר סופי של פעולות שיביאו אותי ל-A. איזה פעולה נרשום? נכון. ניקח את A ונבצע R1 הופך להיות 1R1. כפלתי את השורה הראשונה במספר 1. מה קרה? כלום. אבל זה מספר סופי של פעולות אלמנטריות שהשאירו את A במקומה. ולכן A שקולת שורות לעצמה. תגידו לי, למה לא בחרת להחליף שורות? ואם יש רק שורה אחת, אי אפשר להחליף. למה לא בחרת לכפול את A ב7 ואז לחלק ב7? נכון, יכולתי לעשות את זה. אבל, שוב, מי שלומד שדות סופיים לפעמים לא יכול לכפול ב7 ולחלק ב7. הכי בטוח לכפול ב1. זה תמיד אפשר לעשות, ואם יש רק שורה אחת, גם את המקרה הזה כיסינו. אז A שקולת שורות לעצמה. אם A שקולת שורות ל-B, אז B שקולת שורות ל-A. סימטרי, בואו נוכיח את זה. A שקולת שורות ל-B, מה זה אומר? יש לי סדרה
סופית של פעולות אלמנטריות, בואו נסמן אותם פי 1, פי 2 עד פי K, כמות סופית של פעולות שמובילה מ-B ל-A, כי B שקולת שורות ל-A, מקבלים את B מ-A. הנה, לקחתי את B, עשיתי פעולה אחת, קיבלתי B1, עשיתי פעולה 2, קיבלתי B2, עשיתי K פעולות, קיבלתי BK, אבל בסוף הדרך חיכתה לי A, לכן BK שווה ל-A. מה אני אעשה עכשיו? אני אבצע את הפעולות ההפוכות. אני אבצע את הפעולה ההפוכה של פי K. זוכרים? לכל פעולה אלמנטרית יש פעולה הפוכה, שגם היא אלמנטרית. אז אני אעשה את הפעולה ההפוכה לפי K ואני אבטל אותה, ואני אבטל את זו ואבטל את זו ואבטל. לאן אני אגיע? נכון, ל-B. כבר ראינו את זה קודם בדוגמה. הנה. מ-A מבטלת את פי K, מבטלת, הולכת הפוך על הפוך. מהסוף להתחלה, פעולות הפוכות. מה עשינו? הגענו מ-A ל-B. ולכן, B מתקבלת מ-A, ו-A מתקבלת מ-B, ולכן A שקולת שורות ל-B, אז B שקולת שורות ל-A. אם A שקולת שורות ל-B וגם B שקולת שורות ל-C, אז A שקולת שורות ל-C. שוב, נוכיח באופן דומה. A שקולת שורות ל-B, אז יש לי פעולות אלמנטריות פי 1, פי K, שמובילות מ-B ל-A. הנה, מתחילים מ-B, מבצעים את הפעולות ומגיעים ל-A. רגע, אבל B שקולת שורות ל-C, אז יש לי פעולות שמובילות מ-C ל-B. הנה הפעולות בטא 1, בטא 2 עד בטא L, מבצעים אותם על C, טק, ומקבלים את B. עכשיו, אני רוצה להגיע מ-A ל-C. מה אני עושה? סליחה, איפה אנחנו נמצאים? אנחנו רוצים להראות ש-A שקולת שורות ל-C. כלומר, אפשר לקבל את A מ-C. אז אני לוקחת את C ויוצאת לדרך. C מבצעת את בטא 1, מקבלת C1, ממשיכה, עד הפעולה בטא L נותנת לי את CL. אבל זוכרים מזה CL? CL זה B. עכשיו אני ב-B. רגע, יש לי עכשיו פעולות מ-B עד ל-A, אז בואו נבצע אותם. אני ממשיכה לבצע פי 1, פי 2 עד פי K, מקבלת BK. מי זה BK? BK זה A. יצאתי מ-C, ביצעתי פעולות, הגעתי ל-A, לכן A שקולת שורות ל-C. A מתקבלת מ-C. נכון, יכול להיות שהייתי יכולה לעשות מסלול אחר, פעולות אחרות, ולקצר את הדרך הרבה יותר ממה שקיבלתי פה. זה לא משנה, אני לא מחפשת את הדרך הקצרה, אני רק מחפשת שאפשר להגיע מ-C ל-A במספר סופי של צעדים. כאן ביצעתי L ועוד K צעדים. יכולתי אולי לבצע פחות? לא נורא. העיקר שהצלחתי להגיע מ-C ל-A. זהו, זו סדרה סופית שמביאה, ולכן בזה סיימנו להוכיח את ג' וסיימנו להוכיח את כל המשפט. אפשר באותו אופן להגדיר מטריצות שקולות עמודה. שימו לב, יש לי שתי מטריצות A ו-B, נאמר ש-B שקולת עמודות ל-A, אם B מתקבלת מ-A על ידי ביצוע פעולות אלמנטריות על העמודות של A. בואו נראה דוגמה. אני אקח מטריצה A 3 על 3 מהדוגמה הקודמת, ונבצע פעולות אלמנטריות. אבל מה? אם אני רוצה לבצע פעולות אלמנטריות על העמודות של A, אני לא כל כך רגילה לעשות את זה. אני יודעת לעבוד עם שורות, כל הזמן עבדנו עם שורות. מה נעשה? לא נשכח שעמודות A הן שורות AT, ולכן קודם נשחלף את המטריצה, ניקח את A, נשחלף, ועכשיו נבצע פעולות אלמנטריות על השורות של AT. השורות של AT הן עמודות A, לכן אנחנו לא עושים פעולות אלמנטריות על עמודות, פשוט עושים אותן על שורות, לא של A, של AT. אם כך, ניקח את AT ונבצע פעולות אלמנטריות על השורות שלה. למשל, R2 מקבל R2 פחות 2R1. מה נקבל? שורה ראשונה לא נגענו,
השורה השנייה הופכת להיות 0 מינוס 2, 4, ושורה שלישית גם לא נגענו. עכשיו נבצע את הפעולה, R3 מקבל R3 ועוד פעמיים R1. מה נקבל עכשיו? שורה ראשונה ושנייה לא השתנו, והשורה השלישית היא 0, 10, 9. לכן שימו לב, B1 ו-C1 שקולות שורות ל-AT. ונבצע עוד פעולה אחת לדוגמה, R3 מקבל R3 ועוד 5 R2, ונקבל את D1 ששווה למטריצה 1, 2, 0, 0 מינוס 2, 4, 0, 0, 29. D1 שקולת שורות ל-AT, ושורות AT הן למעשה עמודות A. במקום לעשות פעולות אלמנטריות על עמודות A, ביצענו על שורות AT. זהו חברים, בזה סיימנו. בשיעור הבא נראה איך בכל מטריצה אפשר להגיע על ידי פעולות אלמנטריות למטריצה מדורגת. זה יהיה בשיעור הבא.